היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני עושה אחד לאחד במקום האהוב עליי ביותר, הצ'יזקייק פקטורי. אז בואו נצא לדרך. אי אפשר להיפטר ממנה, אי אפשר. רבע שעה הייתי מחכה לך. הבאת לי את החגורה? בנועל. כן, ברור שהבאתי לך. יאללה בואי, עוגת גבינה. Moments later. אז הגענו לצ'יזקייק פקטורי, רשת מסעדות אמריקאית, למי שלא מכיר, ידועה בזכות עוגות הגבינה שלה. ב-2017 נפתח הסניף הראשון בארץ, שבה מוכרים עוגות גבינה במלא מלא טעמים מדהימים. העוגה הראשונה שטעמנו היא עוגת גבינה תות אפויה. אז את האמת שקצת פחות התחברנו לטעם, זה הזכיר לנו טעם של המעדן הזה, דניאלה, בול. העוגה הבאה היא עוגת גבינה רד ולווט, ממש עפנו עליה, יש בה שלוש שכבות, עוגת רד ולווט, עוגת גבינה אפויה וקרם אייסינג גבינה, ממש ממש מוצלחת. העוגה הבאה, עוגת גבינה ושוקולד, גם היא הגיעה עם כמה שכבות, המוס היה ממש ממש טעים, העוגת שוקולד למטה הייתה קצת יבשה ופחות וואו מהעוגה הקודמת. אז אחרי שטעמנו את כל העוגות, הוחלט על עוגת הרד ולווט, כי היא פשוט הייתה הכי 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 טעימה. אז האם יצא לנו אחד לאחד? תגידו מה שתמיד יצא לנו אחד לאחד. נתחיל עם עוגת הרד ולווט. במיקסר נקציף שתי ביצים עם כוס וחצי סוכר בהדרגה עד לקצב בהיר. נוסיף חצי כוס שמן, 100 גרם חמאה מומסת, כוס ריביון, שתי כפות חלב, כף קקאו וטיפה של צבע מאכל ג'ל אדום. נוסיף 3 כוסות קמח בהדרגה וכפית סודה לשתייה. מערבלים ממש מעט רק עד לאיחוד. מעבירים לרינג עטוב בנייר כסף, משומן ומרופד בנייר אפייה. כמובן שאפשר להשתמש בתבניות שונות שיש לכם בבית. נעביר לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-45 דקות עד שקיסם שנינץ יוצא עם פירורים לחים. נקרר לגמרי את העוגה לטמפרטורת החדר. לעוגת הגבינה נערבב הכל בקערה אחת, 450 גרם גבינת פילדלפיה, 100 גרם שמנת חמוצה וחצי כוס סוכר. אפשר להשתמש גם בגבינת שמנת אחרת. נוסיף שתי ביצים ונערבב לאיחוד. נוסיף כף קורנפלור ותמצית וניל ונערבב. נעביר לרינג הפעם בלי נייר אפייה, זה גורם לעוגת הגבינה להתכווץ, ונאפה בתנור שחומם ל-100 מעלות במשך שעה. לאחר מכן נקפיא את העוגה. לאחר הקפאה אני מחלצת עם סכין שטבלתי במים רותחים, וכמו שאתם רואים זה ממש פשוט לחלץ. נעבור להרכבה. הכנתי מראש קרם אייסינג גבינה, זה ממש פשוט, השארתי לכם את המתכון המלא גם בתיבת המידע. מיישרים את עוגת הרד ולווט, מורחים קרם ומעל מניחים את עוגת הגבינה הקפואה. נצפה את כל העוגה בקרם האייסינג, היא ממש לא צריכה להיות חלקה ולא מדוגמת, כי מדביקים לקרם שוקולד לבן מגורד. וזהו בעצם, אמנם יש לה כמה שלבים, אבל כל שלב ממש פשוט להכנה. אז בואו נחתוך את העוגה ונראה מה יצא שם. תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים. שלוש, ארבע, ועוגם טאדם! בסדר? טאדם! אז נעבור למבחן. יצא לך בול בנירות. בנירות? והאם בטעם? אמרתי לך שאנחנו טובות, אמרתי לך. יואו, נדיר. מה זה עוגת אימא כזו? וואו. אין, סבא כוכב, נכון שהוא כוכב? תרשמו לו ככה פרגונים בתגובות. חייבת להגיד לך לציני עכשיו, תקשיבו, שאלה יותר טעים. סליחה, צ'יזקייק פקטורי, אבל וואו, איזה כיף. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון.
הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לנו בתגובות איפה הייתם רוצים שנעשה את אחד לאחד הבא. יאי! תודה שצפיתם, להתראה בסרטון. ביי!